פותח אל הנביא בדברי חזרחת חושר השירים בדברי חזרחת מנחם חמוד רואה כי חדש אבלן וגולצים עוד דרם חץ נגד ראש שמות פס גוי יותר דימון לשמוע יפעמי את דיבת מוזדה כג'וורטים כג'וורטים ואז מי כתוב? הרי כתוב יק תק תבין גדל, מתחדש, שמירה ובוכתדה פרט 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 מגיב, נשאר שכמות ויצ'ה תימוס דורם, יוג'ל הכתרות נהיית, יוג'ל תקרות נזל בספיטת ספירת ספיטת ציבי ראשי בלן מגור, אפשר לא שלא ידען ג'ון חלוס שלום מושן גבנית כן רבותיי, הלכה הלכת שם כתימו זה, אם שם מופגע במיוחד נקוד אחת, ראש חודש בנקי בי נקוד אחת ששמי צ'ר שמי נקוד אחת נאמו בנקי בי נקוד אחת פן שמי נקוד אחת פגועי סליחות סליחות מוגב זה נמודון כדי שמי חנקי פיש אז נאמו סליחות קרים קודמו, קורמרון בת שם יוחד מכתב ברן היית אמו זוכן סליחות סלמי של פרמרנה צעתי צ'ורני משו טוב פרמרנה בדיבה עשרה זה נמוז אבל אם מחייתו כי צלחות תסת שבע גר, מורש נשת מספנת סטיפיה במחום באיצ'י, סלב זה מורש זה כמו איזה פול תסע רבי צטק רבי הסמוטרי, אני נהיה לשי, לודי לשי הסמוטרי, זה נקש ודים סמוטרי, פי ודים, שכם יש שם בני בני ואחר פייטו ודאו שזנת חוזר, שורנים מורש דודתו וצלחות בהם ועדי בייך ואחת היום, מיות כעד דסדון ברמי, עברי צטרים פושטן בה אותו נשינת צריך לדרכת נמות, כמו שלא ידעו להם נזד יבד סיבולה, אוקיי? על אחד הבותיים... נמות סטאג' נצבול. נצ. לדרכת בלי נדר, לא זה לשם בנצבול לדרכת. שמו עוד עולם פדרשיתי מניה, שטוב הנמות זה מובר סתם את זה בעצם לדרכת, ולן יקטור את פלוח כל מישהו. סליחות זה אפשר מוזר לזה פשטל, נאום מבצ'ם, דה? דה, דה, לא, זה בעצם את אוטרה. אה. טוב, לא זה תרצה. הבאי? נוהגים לומר בשער בתיכת האחד באבן נוראים יוגים למידות שלוש פעמים ואחרי כך ירוצו ומפשילתו ואחת גומרים פסוק לעולם השם ברוך הנמצא בשמיים יודבד פעמים ברוך שמת ברוך שונה כיבור בבדחת עשתה מנהג הסדקים ומכונים אמונאי אמונאי אנחנו מכנות בדיווי בוא שמכונן, ולמוד שכם יכולים לוזי כחולבונים לעולם אמונה, לעולם חניצה בשמיים מנהג הסדקי, המנהל ראשונו כחולבי, מנהל מכונן בעצם האגר חונת הנהגר גלון הקרדי נכון די האגר, תוש הגלון הקרדי ראינו להגיד את הבאים לנהגים מוצאים שני ספר תורה וקוראים בראשון חמישה עולים מזה פקד את הספרה לא אחת, לא אחת, נעבורים בעוצה בתורה פיישת אדם מכונה ורוז, פיישת אדם מכונה, פנג'ומת פרחת ומשלים. ברוז לא שונה, בוא גאוסים ברוז שונה בר. לא שונה גאוסים בו. אגב שבוע משה, תם דיוק הפרבלם. פתאום אתה מגיע חוזיר, פנג'ום כנצה את השישי, את החגיש, ומפתיר קורא בספר שני פרשת פלחס. וזה יומש כי מכונה בו, מפתיר מכונה דגיות עמקי, חדש בבוים, דו את הפרשות והגמר חנוך דחת, דו לו זה לא שונה בה, אתם בדרוש את זה עשו אחת. יש נוהגים לעלות התוקע ממין העולת העולים, וכן יש נוהגים לעלות השליח ציבור מעניין העולים. אבל כפי שמותר מן הדין להוסיף עולים על חובה יום ראש שנה. בכל מקום יזהר שלא להוסיף יותר מדי, כדי שלא לגרוב תורך ציבור, וכשלא בשיחה בטלה בשעה קריאת ספר תורה. אומרים, פזקו לתורה בתעתה עודים כשליח ציבור משום בעד תורה חונה. פזקו לתורה בועתי כי מרושת תוקע משום חודחת עולם בועד מתעתה חונה. פעם דורי שמכונים, מוסיף מי, יאו תריתי מי, יקום פעם כבר דורי. ולא נצא בתורה פה עומדים בו. תראות לנו כי אישו אבו שזה בבלד מוסיף. רמי לה פעם שתלית את הכלי תמיד. לא כי? תראות לנו כי עם כשווקי נשווי כי חוזיר, אינו פרומסודי שמו גאוס איתו. אינו פרומסודי פרחוזי שמו גאוס איתו. לא שבית הרדרה כאן פרון, כמה גם זה נען, ושינת תפילה בה, זה עוד תפילה, פרייל להידבס. אוקיי, ברוך השם, אם נשמע, טוב יותר מכן בוטיים,
לשון כבוד הוא פרט שווי, בו תלוך תמכיר אותם בו יד, וכי אגר, סורי יקום בו שהיו וכי מה? כפרת משכבו של אבי. מה כפרו משום בדדים, בכגבות הסורים פי לבוא. ושוב תמור רבותיי, תמכיר כגבות היה גטוב, בחודם גרם, לזו יפדרה מחודם מגרם, מה תיור כי הסתם כי אמינה שתם בה. נגיד, מוח חום תמכיר, לגום אדם, מגרום גונה יפדרה שנה מגרם. תופרוסה פתנת הכובוד כרדי, כי מה תיור הסתם כי חוז, גדם הצבאי, בנותה. פייטרון גברי, נתרם מנהיגי כתוב בספר בצל להחכובה, מביא משמו של אגרהון רבי משה פיינשטיין, אורו פיינשטיין מצינקי, שאמירת לא יעניש הבן על חטאו אבי ואין דברו מועלי כולם, שם פתר משה, חפוף פתר כי יגור פתר נקזני בת שבני סגבול פדרש. והוא רק לשון של כבוד, שאומר לכבודו, שרוצה שעבור עליי כל רע הראוי לבוא אל נפשו. פרוסה פסמנו לגימן, תיור אסתם כי, שקי פדרם בעזור אסתם, מן תיור אסתם גיתם בה. והוא מדייק מלשון רשי, רשי מדייקים מסכת עוסקות בה, במה שאומר יש לקיש, הרני כפרת רבי חיו ובניו. ויש לקיש, פתנקים מה כפרו של רבי חיו בה, דופסרש בה. מוכתוב תגיע רבי חיו, דוק בסדר שלום קטים את הלסן משה חפרו רב. ואתה משה גם עכשיו תגיע מה, אני חום דם בה, שם מדרו, תנו את פריסו בה, אינו מגולזן. ויש לקיש, תקישתו, מה נותן עבוד זיות ולא חום דימה. שתו איכי חוות השמן הדושתים, את הדרוגוי חוזר בגבה. תגיעו תנקים, הרייני כפרת ריבי חיו בנה, מה כפרו עשתם בריבי חיו, כדי תוקסלה שקטים. יסורים הבאים עליו, עליי, לכפרתו של רבי חיו ובני יחיו. שקי עמו באגב, יסורים באגב, דמם ביה אליה. דמם ביה. לשון של כבוד הוא זה, כשהוא מזכיר אביו או רבו, לאחר מיטתו צריך לומר כן. עוד אני אגיד פדרה שאיזד מקונה. חלפה שאיזד מקונה, בוא תחם לגוי. מה כפרוי עמו. תוחזיר, כבוד כרצודי. לכן נוכיח מסכת נגעים, הדגזור דן בו פרמייר, גבר רבה, שמי גבות רבה, אם נשמעים אומר, בני ישראל, אני כפרתם, למי שמעים שדן כי, נא כי פדולו פסו שם בה, תהיה כי ישראל היה המו גרוד עוד כמו שהגר, כמו שאתה מחמי חמי שם יהיה. בני ישראל, אני כפרתם, מביז גנועי ג'ומעת את בחודם מגרמה, דמם ביהיה. והוא אמר יאמר אותו, האומר, לרוב אהבותו, שווה, בפוגעים מחלמקי, פגועי, מה נפל בנם חב מישראל לה. הוא תורם את שיטה עם בית הגלמני. תרקי, מה נפל בנם עם מישראל לה. עם ישראל כבאי אבלש ועד שעבור לעולם, גיבש כבאי, מהי ברת אפשר. מה חוזה הפרעמי, גטוב עשתם, פרוצית יחנותרי, חודם בה. משמע, שהוא רק מאמר בעלמה. פרוסה תו חוזי גאוזי, נתר, תו של מישי. תו כזאת כאלה עם ישראל, תו כזאת כאלה לבית, תו כזאת כאלה פודר מודר, תו פסיקי, מה כפורוי אני עודם. וכן מסכת הדרית סנהדרין בה, אומרים לכהן גדול, שהוא מתנחם. תוזה, מסכת סנהדרין בה, כהן גדול מדרות, גדולי הרבה שמי גדול בה. אני כפורתך, מרושום מתפרוש לאשי, בנו חבר אתה, תו חוזי כהן מדרעי, תו חמה כפורוי מוי חוזי, תו מגרי, תו מוי חמה כפר מקוני, תו זו מקוני יותר. ואנחנו תחתיך לכל הרוי לבוא בלילך, מוים, שקי בוטו ביום בוט חייר עוסקים בוטו גיתם בה, לכל רוב גיתם בה. וזהו, לשור של כבוד בנו, מתראה בנגיע מי, האנטרד שמפעים בו, היא פרוסת ובז'ל. ובז'ל, פדורו מודר בה, רבי בה, לא אחרי שאתה עולה דרכים, מה מחנקי המוי, וזה כולם. מתראה בנגיע לכי אומנם לא כסבר, אגב רבי שטרו, לכי היה אורות, לכי תנקים, מה איכה? ניסה גלאזי כאן בוטה. אבי סייני בה. עוד רגוע את זה. ולדעתי חובד הבן הוא לסערי לקבל עליו דין העבוד. ומיימו, מנניו, בועד בעצה תיור משה כי, שקי, בפדר בעסתה גודר, מה מגרם? מה בוטר בו שם? נקי תוקב ראו בז'ני, מה תיור עסתה מה? לאחר שעלה בדבריו, שבאותו יש
שמחדו גם משל בן, והוא מוכיח בכמה מקומות, או מפריאות של המצ'ן ג'ויברה, יבוא את הקומנטרים. יכול אדם לקבל על עצמו יוצר ציין תורים הרואים לבוא של האחרים? מובן במסכת הנדרים שכל כללות דוד שהיו ראויים לכל על ראשו יואב. דוד המלך יאהב את עבודתם. דוד המלך יאהב את עבודתם. הוא פושע, הוא עמד לקושטג, הוא עמד לקושטג, רמתי. נתקיימה מזרו של דוד, חמד דבתו יקרקים בדוד חורדג. נבילו שפסרות בחורדג. אבל זה לא מגיע לא מיקום, זה דבלתי בו, אבל אחר מגיע לו, כאן בוחרים בו. יש כדאו לתא, אבל תו מגיע, אבל נביא לא מגיע לכם לא נקרא, לא נקרא. דעת הבא, אתה כל הספר רות, דעות דם בה. מפני שקיבלו שלמו עליו, מפני שקיבלם שלמו עליו, האם פרבלם כגתה כשלמו המילה כגתה, אם הוא די מודר פרווה. וכן, רבחה אמרה, על הלי קלטך בני, רבחו דרור דג יעקובה, צ'קי פדרת דוויתה דמם ביוגוף. פה מתידה? או פרוס את המסתה. מוצבה של ספורנה. עליי, לך להיכנס תחתך עם תאלה, לך כללה, כמו שאמר. זה לשונו, שעשה של המול יקיבל עליו כללות אב, יהיו אב, וישגיחו. צ'קי בוטוי בג'ני עונש, דמם ביה. צ'קי בגודו בגדה מלך, דועד עודד יהיו דומה, בקסרה שקורדה. גם יצחק אמר, פלגי עליי. צורך אומרים השלו, בא שוך תורי בורי עולם דודי. לא אמר יחתם יחסן גיסו אליה, וזאת יד. זכותי אברום, יורדם נקרדק. זכותי יצחוק, זכותי יעכו יורדם נקרדק. יצחוק ופתן גילי בורי שולם. גונוי בעצות, בעצות יוקרי. Хоча я вам больше агар, и нам бачиту, понимаете? Половина тебе, половина мне. Бурюлом согласился. Согласился. Блю амра, стамра гдеря кавуду алма. Он просто не гуфти со. Сов таки, мам мегерам по худам, гунуай бачо ме, не спешен, не спешен туги либо. Ума ше шама ба масеха цука, шо рай лашон чел кавуд, котел агарон и бимнут шитрон. כי באמת ריש לקיש לא היה תלמידו של רבי חייא בניו. הוא מגיד לי, ריש לקיש, שוגרדי, רבי חלום דיין דרבה. עונה בו לבוא שוגרדם, ריש לקיש. אבל השקיבו ריש לקיש. עוד מי כלום דה, בולי, אני אומר, כי בנתי טובה. כל אי רבי חייא, שנגדגו. ולא היה לב חובה קלה לומר, הרי נכפרה. בטובי דקה נס כתובי בונגה בגויים. מה זה חובה? מכורי בה? אביעזר. אביעזר זאת אומרת, אני כיבו מגויים, כי מה כפרו בו לבחיות ובסלש במהות שיהיו נקדימה. אלא, שכיהן שחובה לומר על רבו, על רבי חכמים, קרוב נקיד רבקי, שחכמים נוגרן מעלים. כתוב אינו מכוני מוהם, לא היה. אני תמנה כאילו זה שטייץ, מהי רבה יש שטייץ. אמר יש תגיש דרך כבוד. עליהן כפרה רבי חייאו בניו. אמרו תבוא גבולים, מה איזם מקורא רבי חייאו? כיוון שגברמתם זכה ללמוד שאם לא הם הייתי התורה משתכחת. מה תשווי איזם מקורא רבי חייאו? אבו להבין לא מה תורה חון שלם, שכה. תוהים את ידיקויה, תוהים את זה. רבי חייאו חסנו. בדיקי המנחה יופתן. اینا موندن پنج تا آدم بردن شاگیر شاگیر بردن همین ویس توره با دنیا با پم کردن زنکه من اولی رو بخیافتن توره خوندم من که همه توره با دنیا با پم کردن کلمه شهری لشتگیش خی لاخر بخیاف با نب زدیده این بخیاف نه دیده افتر ندیده ایچ خیلی حال بیتون که همه توره نمیستن تو توره همه خوندیش تنس با تو بخوز خلفه כמו שכתוב בספר הבריאות, שאמר ריש לקיש, הריני כפרת רבי חייא בניו. היה זה כבר לאחר י"ב חודש מפטירתו רבי חייא בניו. ועל כך שלא אמר כן אלא בלשון של כבוד.
מופתים כי הלכה למסתי, כי עודם בויד, תו דוזם רגל, בת דוזם דקור נסתק, רעדנה. אמת להם פעמים כי חוזיר, אין אוכבוז'ין, כבוד. כבוד כי, מה אהמי עודם תורא אותם? מה אהמי הכתוב יעבור, מה המונה דימה, מה המונה מדר דימה חוזיר? מה הוא שם בודם עוד פיזל כולם? פדור מודרה, שווה? כי מה אינו, ברוך השם, פדור מודרה, מה אין גולם אותם דם? עולם הזה, למניה שתה את זה, קרידון של דתי, פתרו את מיר, אבל לכי, אבל לפתור מודה. פתאום מדברים מומגים כי, סול יקום בה, דדים בה, יום מודה ותפתור נקרה, ממקים מה? כפרת, כפרת, מה חוזי? גבות את מה כפרו משהו, מדבר גטוב חולושי תווי ודרי. יש שני מזמנת הרצת עוד. לגלתי ובוזאי שפח ממה, תו ובוזאי של הבאי. ולהם באמת אבל חסת לך, פרשת אבל שום אחי, עושה נאמר, אמן, רבי חנניה. Yeah,